שלום לכם גבירותיי ורבותיי, צופי ערוץ טוב. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל המדיות החברתיות, ביוטיוב, באתר שלנו, ולהצטרף לקהילה ההולכת וגדלה של העוקבים שלנו. ואנחנו היום נמצאים עם ניר צוק. ניר צוק הוא שף. מה העניינים, ניר? ניר צוק הוא שף. שף חוזר בתשובה. עם סיפור של חזרה בתשובה לגמרי לגמרי לא שגרתי, ויש לנו הרבה מאוד על מה לדבר איתו ולשמוע, אבל לפני הכל פרסומת קצרצרה וחוזרים. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. שלום ניר, מה שלומך? אהלן, הכל נפלא, תודה רבה. מצוין. אז תשמע, אנחנו מדברים איתך, עברת סיפור חיים מעניין, היית שף, נהיית בן אדם דתי, אז בואו תן לנו ככה בריף קצר של הדרך שעברת, משף בכל מיני מסעדות, ליהודי מקיים תורה ומצוות. קודם כל אני עדיין שף, לא הייתי שף, זה המקצוע שלי, מזה אני מתפרנס. ההבדל היחיד הגדול אולי ברמת השף, שהמסעדות שלי בעבר היו מסעדות לא כשרות, עשיתי הרבה מאוד פרויקטים בארץ ובעולם, והיום אני שף שמתעסק רק באוכל כשר, גם יהודי כמובן לשומר מצוות, תמיד הייתי יהודי, רק חזרתי בתשובה. לא מפעיל מסעדות היום, עושה דברים אחרים קצת, אבל עדיין בתחום המזון. זה הפורטה שלי. זה הטייטל. ובמה התמחית במיוחד בתור שף בעל מסעדות? לא הייתה איזושהי התמחות מיוחדת. היו לי 120 מסעדות, לכל אחד היה סוג אחר וכיוון שונה. 120 מסעדות? לא, 20. 20? וואו. כן, היו לי 20 מסעדות שונות. מסעדת הדגל הייתה קורדליה, היא גם הייתה המסעדה הכי ותיקה שאיתה התחלתי ואיתה סיימתי. בדרך עשיתי עוד כל מיני דברים, כל אחת, הייתה אחת שהייתה יותר צרפתית, אחת מטבח סיציליאני, הייתה לי מסעדה ערבית, כל מיני. ואז מה קורה? מה זה, זה סיפור של יום אחד? יום אחד פגשתי? החזרה בתשובה התחילה באמת יום אחד מחלומות בלילה על בורא עולם, לא משהו שאני יכול, לא הייתי זוכר בבוקר מה הסיפור, חוץ מזה שהייתי קם שמח ומאוהב, ובעצם התחלתי ללכת באיזושהי דרך כזאת של גישושים, הרבה מחשבות, הרבה למידה וקריאה, שבעצם המהפכה הגדולה היום אחד קרה במהלך טקס שמאני של איזושהי מדיסין שנקראת היוואסקה, לא משהו מאוד פופולרי, מקושר בישראל. ומשהו מוכר מאוד? משהו מוכר מאוד ומופלא, בעל כוחות מדהימים, ובמהלך הטקס הזה פשוט חוויתי איזושהי התחברות לנשמה שלי, וככה למדתי הרבה מאוד בלילה הזה על מקור הנשמה, מאיפה אני מגיע, הגיעו כל מיני סודות עתיקים, הרבה מאוד מראות מאוד מרגשים. אבל אני מבין כבר... אני מבין שאתה מדבר על הטקס הזה בתור טקס שחושף משהו שחבוי בך, זה לא שאתה תחת השפעה של המשקה ופתאום זה מגיע מאיזשהו מקום ויהיה מי שיגיד טוב, נו, לקח סמים, אז הוא ראה את אלוהים. אבל אני מבין שזה משהו שחושף, נכון? כן, בסוף זה מה שקורה שאתה מתחבר לנשמה שלך. אתה לא מתחבר למשהו שהוא חיצוני לך, אתה מתחבר לידע שכבר נמצא עמוק, מוחבא עמוק בתוך הנשמה שלך, ופשוט אתה מקבל איזושהי הזדמנות לראות במה יושב בתוכך, ואחר כך אתה פשוט מתחיל לעבוד על להיות מסוגל להגיע למקום הזה ביום יום שלך. זאת אומרת, לקחת את
מה שאנחנו ביהדות קוראים הגות, שבעצם אנחנו מתחברים למקום עמוק או גבוה, זה שני צדדים של אותו דבר בנשמה שלנו, ובעצם שם מתחילה, שם הבחירה ללכת עם הנשמה היהודית, עד כמה רחוק, עמוק, גבוה, שהיא תיקח אותי. תראה ניר, אני מסתכל עליך, אני רואה באמת בן אדם רוחני, ואני שואל, אני מכיר הרבה מאוד חברים שלי שהם לא שומרי תורה ומצוות, הם אנשים מאוד רוחניים, יש לי הרבה מה ללמוד מהם בתחום הרוחניות. למה, מה גרם לך בעצם לעשות את המעבר הזה מאדם רוחני שחווה את אלוקים, ואלוקים, אתה יודע, הוא, יש גם לנוצרים ויש גם למוסלמים, ויש גם להבדיל כמובן אלים גם בהודו ובכל מיני מקומות. מה גורם לך בסופו של דבר לשמור שבת, לקחת את, את התחושה הרוחנית הזאת ולהמשיך איתה לקיום מצוות? כשאתה מתחבר לנשמה היהודית ואתה רוצה ללמוד ולהתפתח בדרך הזאת ולהתקרב לבורא עולם, יש שלבים שכשאתה רוצה לקפוץ במדרגות, אתה לוקח על עצמך מצוות. עכשיו, חלקם זה באמת המצוות, כולם זה מצוות שבתורה, המצוות שכולנו מכירים, חלקם זה קודים התנהגותיים של ערכים מוסריים מסוימים, של עזרה לזולת, של נתינה, של לראות את העולם באיזושהי עיניים, דרך השקפה של בעצם איך אני, ניר, מתנהג בעיניים של בורא עולם? האם אני מתנהג בדרך שמשמחת את אבינו שבשמיים, או לא מתנהג בדרך שמשמחת את אבינו שבשמיים? ובעצם זאת הדרך שבה אני בוחן את חיי היום. אבל אתה לוקח, כן, אתה אז... לוקח את השמחה של, של הקדוש ברוך הוא, אתה לוקח אותה מקיום המצוות, ויש הרבה מאוד אנשים שאומרים, אני מסבר את הקדוש ברוך הוא בזה שאני עושה דברים טובים, בזה שאני נותן, אני עושה חסד, אני מדבר יפה לאנשים. ואצלך זה מאוד מעניין שהלכת על הצד, הלכת על הצד המעשי, הלכת על קיום תורה ומצוות, הלכת על, על מחויבות למעשה, ולא עשית הפרדה ואמרת, רוחני כן, קיום תורה ומצוות לא. זה באמת לא דרך שכולם הולכים בה. אני תמיד אומר לחברים, כל מה שאתה לוקח על עצמך, כן, הוא מבורך בהתקרבות לבורא עולם. זאת אומרת, לקחת על עצמך שמירת לשון, לא להגיד לשון הרע, כי אתה מאמין בזה כבן אדם. כל המצוות של בורא עולם בסוף הן אנושיות מאוד, הן תמיד קשורות לקיום חיים חברתיים, הן קשורות לקהילה, הן קשורות לאהבת הזולת. אין שאלה, כל דבר קטן בדרך הוא נפלא. כשאתה רוצה להתעמק וללמוד ולקבל על עצמך, לעשות טוב ברמה לא רק שלך לעצמך, אלא ברמה שיותר קשורה לעמך ישראל, אז אתה בוודאי לוקח על עצמך בשמחה ובאהבה את המצוות, כדי שיהיה לך את הזכות לעמוד בלילה ולבקש עבור הקהילה שלך. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהיית איתנו, ולאחל לך בהצלחה וקרבה לקדוש ברוך הוא, כמה שיותר. אמן לכולנו. תודה. תודה רבה לך. וכאן אנחנו מסיימים תוכנית בערוץ טוב, תוכנית רעיונות. אני מזמין אתכם להתחבר לתכנים שלנו, לסמן לייק, להיות חלק מהעוקבים שלנו. אפשר לראות את התכנים שלנו באתר, ביוטיוב ובשאר המדיות החברתיות. תודה שהייתם איתנו, להתראות.